המפה הזאת הכי כיפית. שלום צופים וצופות יקרים, ואנחנו כאן בפרק מיוחד של The Wolf עם טל, שהוא סוג של פרטנר בערוץ שלנו. לא פרטנר, אני חבר שלך. למי שלא מכיר, The Wolf זה משחק בסרבר של iPixel. יש את זה בעוד סרברים? כן, זה בטח אבל מבית iPixel, כאילו הוא יצר את The Wolf. אוקיי, iPixel זה בעצם הוא היוצר של זה. מטרת המשחק זה בעצם, יש לך 15 דקות לאסוף דברים ש... ומשום מה המשחק קרס לי. דברים ש... אז מה זה אומר? הנה עכשיו אני מתחבר. וזה... תעשה סלש טים רד, חכה דקה לפני שאתה מסביר, טים רד. אוקיי. טים... רד. יאללה. בקיצור, מטרת המשחק היא... יש לך קבוצה משלך, יש 4 קבוצות בסך הכל. המטרה שלך היא להשיג כמה שיותר משאבים עם הקבוצה שלך ולהרוג את כל שאר הקבוצות. יש לך 15 דקות לאסוף משאבים, שזה... אוקיי, בואו נתחיל. לא גנב, תביא קצת! קקה. טוב, אין בצ'סט הזה כלום, יש שם רק איזה סיפור, אני אגיד לך אותו, גם משהו מפגר. תוסיף עצים מהר והפעם תזכור להביא לבה. אוקיי, עכשיו... קודם כל אני מביא לך אוכל, חכה. ב-The Wolf אנחנו תמיד לוקחים קודם עצים ואז יורדים למים. שיהיה לנו... קודם אוכל. מן הסתם גם בסורווייבל לוקחים קודם עצים ואז הולכים למים. האמת שכן. זה די דומה לסורווייבל. נו, למה זה לא נפתח? אני לגי. לגר כאילו. לגי. לגי, איזה דפוק יצאתי. נו, תיפתח! סבבה, אני עכשיו קוראת עצים. השגתי לך אוכל, גנבתי את כל הצ'סטים. אחלה. לך מהר תביא בקט אוף לבה. לא, תעזוב, זה לא, בסוף בכלל, אין לי בכלל איירון אחד, אני צריך לאסוף עצים עכשיו. נו, תשבור את זה, אני תקוע כאן. מה זה את זה? לא, לא אתה. המטומטם הזה, מקס. נו. הוספתי 6 עצים, אני עכשיו עולה יצא למים. נו, תפסיק להפריע לי. המקס המחורבן הזה. מצטער שאני מפריע לך באמת. לא, לא אתה. סתם, אני יודע. אתה חתיך. כמה? סתם לא זה אתה איך. וואי, יש כאן מפל כזה. אני צריך עוד קצת עצים שיהיה לי. בואו ניקח, שיהיה לי יותר קל לקרות עצים. אוקיי. לא זה אתה איך. קיצר. מה עושים אחר כך? מה עושים אחר כך? אחר כך אנחנו בונים סקייבייס ואז מנסים לשרוד. לשרוד, כן, משהו כזה. אנשים ינסו לפלוש שלהם. איזה עולם מגניב, זה כמו צמר גפן כזה, מה? לא הבנתי מה הקטע שלהם. כן, זה העולם הכי טוב שלהם דעתי, אני הכי אוהב אותו. זה מזכיר לי קצת את קנדי קראש. כן. אני שונא קנדי קראש, זה כזה קשה. איזה שלב אתה בקנדי קראש? איזה שלב אתה בקנדי קראש? לא יודע, 30 ומשהו. ואתם חברים יכולים להגיד לנו באיזה שלב אתם? איזה לא קשור זה היה. ,12 דקות עד שהחומות יורדות. טוב, בסוף איירון. אני מכין לעצמי משאבים. קצת, עד עכשיו קלטתי רק עצים, אבל חוץ מזה... איירון, תעזוב אותך עצים, מי צריך עצים, מה אני אעשה עם עצים בחיים שלי, יאללה. רק ברזל. כן, כאילו שחרב מעץ יכולה... לא, בעצם היא כן יכולה להרוג בן אדם נראה לי. תלוי איזה עץ. זה לא תלוי איזה עץ. כאילו שבאמת מישהו יבוא להרוג מישהו עם חרב מעץ. טוב, איפה אתה? טל. אני עושה מיינינג, אני לוקח זה.
ירדתי למים. יש לי חצי סטאק, שזה מתאים לסט אחד, אתה צריך להשיג עוד איזה משהו כמו 15. זה לא קשה מדי בשבילך, אני אשיג עד אז כבר סטאק. אין לי מושג איפה אתה, אז אני עושה לי מיינינג משלי. כן, כן, בדיוק, ואז אני אמצא אותך כבר איפשהו. טוב, אני אנסה להכין בקט. עזוב אותך בקט עכשיו, זה בסוף. אני יודע, אבל זה חשוב. פעם שעברה הפסדנו בגלל שלא היה לנו בקט אוף לava. לא קריטי. מה? לא קריטי. לי זה כן. אתה הפסדת בגלל שאתה קפצת. בלי אלימות. זה לא אלימות, אבל בלי אלימות. מילולית. אלימות מילולית ואלימות פיזית. טוב. כמה איירון יש לך? אני שונאת האלה הלא קשורים ביוטיוב. ואתם חברים יכולים להגיד לנו מה המורות שלכם אומרות לכם. אומרות, אה? אלה שכל הזמן זורקים משפטים כאלה כדי לערב את הצופים. וואי, השגתי לנו טון איירון באיזה 1.5 שנייה, אז יהיה לנו הרבה זמן לעשות שטויות ולעבוד על הסקאי בייס. אחלה. אני אוסף הרבה מאוד קור. יש לך 4 איירון לפחות? איזה 6 איירון? יש לי 11, וזה די העליב אותי שאמרת לי את זה. יאללה, בוא. לא, כי פשוט יש לי כבר סטאק, צריך רק סטאק אחד. מה פתאום, צריך יותר. סטאק אחד מתאים לשני סטים ואולי יעזור טיפה עודף. אוי, שיט, יש לי כל הזמן בגים בסדר. אני מחפש אותך. פעם ראשונה שאין לי ירידות FPS בפראפס. נראה לי זה בגלל הווינדוס 8.1. הווינדוס 8.1, כן. או שזה בגלל שיש לך מחשב חדש. וואה. זה גם יכול להיות. גם יכול להיות. סיכוי די גדול שזה הדבר השני שאמרת. טוב, יאללה, בוא, יש לי בדיוק סטאק. איפה אתה, נו? השגת לava? אני צריך בקט קודם, נו, איפה אתה? אני בתוך מיין כזה. עוד כמה זמן יש? עוד 8 דקות. אל תדאג, יש עוד זמן. תמהר, אבל אני צריך לעשות, להרתיח את הכל, נו. איפה אתה במים הזה? איפה שהמים? האגם הזה? לא. אתה בלבה? לא, אני קורא. יש לava? כן, יש גם של לבה. בחוץ או בפנים? מה, אתה בחוץ? לא, אני בפנים. די, אתה לא רציני. אני מקווה שזה לא אתה עושה את מה שאני רואה עכשיו. את מה? סתם לא ראיתי איזה מישהו שקרה שם. ניסה לעשות מים במקום שאין בו איירון בכלל. זה קצת אידיוטי לעשות מים במקום שאין בו איירון. מן הסתם. איפה אתה? הנה, הגעתי לאגם של לava. כן, תשאר שם. לאגם עם קוורטס וכאלה? כן, מלא קוורטס. סבבה, הנה אתה. לא, אני לא רואה אותך. אני כאן, אל תדאג. פשוט תבוא. מה המצב, אחי? איפה אתה? הנה מישהו רוצה לגנוב לו מהפרנס, או שאנחנו נהיה איזה נו. אבל איפה אתה? אני לא יודע איפה אתה. רגע, אז אתה באגם של הלבה בלי הקוורטס. דקה, אני בא. יש כאן מלא קוורטס, על מה אתה מדבר? Stand still. אתה לא שמה, איפה אתה? איפה אתה? אתה בקבוצה אדומה? בוא ליציאה מהמכרה, בוא כבר. אין לי מושג איפה היציאה מהמכרה. אף אחד אוי, לא בלי, עשה למות. פה שלטים. איפה תזיז בכלל? איפה ליאור בו 4811 בכלל? הנה. הגעתי למין אתה משהו רואה? שדומה ליציאה. הנה, נראה לי שיצאתי. אתה לא יצאת. או שאני פשוט אחפור למעלה. אוקיי, יצאתי מהמערה. איפה אתה? יצאתי מהמערה, בוא מהר. איפה אתה, נו? אין לנו זמן. יודע מה, אני מתיך כבר בלעדיך, אין לי מה לעשות. לא, אתה למעלה? לא, אני למטה עכשיו, אני ירדתי. אני אתחיל להכין את הסקאי בייס. תפגוש סבבה. אותי למעלה, אוקיי? ואני קוראת לנו מלא כדורי שלג. שנייה. אני חייב שובל. מה קורה כפרה עליך? מי שעומד מולי, אין לי מושג מי זה.